This is a reading of the Masoretic text coupled with the Mekong Lemre readings. Teilim Sefer Rishon Mizmor Aleph. Ashrei ha'ish asher lo halach ba'atzat reshaim ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב. כי אם בתורת אדוני חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה. והיה כעת שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועליהו לא ייבול. וכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים, כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח, על כן לא יקומו רשעים במשפט, וחטאים בעדת צדיקים. כי יודע אדוני דרך צדיקים, ודרך רשעים תובד. מזמור ב' למה רגשו גויים, ולאומים יהגו ריק, יתייצבו מלכי ארץ, ורוזנים נוסדו יחד, על אדוני ועל משיחו. ננתקה את מוסרותימו, ונשליחה ממנו אבותימו. יושב בשמיים ישחק, אדוני ילעג למו, אז ידבר אלמו ואפו, ובחרונו יבהלמו. ואני נסחתי מלכי על ציון הר קודשי. אספרה אל חוק, אדוני אמר אליי, בני אתה, אני היום ילידתיך. שאל ממני ואתנה גויים נחלתך, ואחוזתך אפסי ארץ. תרועם בשבט ברזל, ככלי יוצר תנפצם. ואתה מלאכים השכילו, הבשרו שופטי ארץ. עבדו את אדוני ביראה, וגילו ברעדה. נשקו בר פן יענף, ותובדו דרך, כי יבער כמעט אפו, אשרי כל חוסבו.